haircuts, shave their armpits, butt their eyebrows, and then before we go out, we dress them up like a bear? To me, the only reason to wear fur would be if you were trying to sneak up on another animal. Do you ever see those tribal hunters where they wear the fur and then they have the other animal's head? To respond to Kolod Menochachut HaMaskir VeHaMashkifim. במהלך הערב יזרמו הנתונים מכל הקלפיות לוועדת הבחירות המרכזית בירושלים, ובתוך זמן קצר נדע מי ינהיג את ישראל בשנים הקרובות. זאת המדינה שלכם, אלה הבחירות שלכם, והקול שלכם הוא העתיד של כולנו. בואו להצביע. בוחרים ראש ממשלה אזרחי מדינת ישראל, אין לך ברירה אחרת, אלא לשנות את המצב הזה. שרת החוץ היא זו שקבעה את המשוואה, ירי כנגד ירי. אנחנו לא ניתן לחמאס לקבוע את גורלנו. אלה דברים ששמעו וימשיכו לשמוע ממני כל אומות העולם. ציפי לבני היא זו שגייסה את כל הקואליציה המדינית הפנטסטית שהייתה פה בימים האחרונים. היא הביאה לכך שהאירופאים מבינים אותנו יותר ממה שהבינו אותנו. בדרך שבה ישראל הוצגה מדינה שיוצאת לפעולה שאין לה ברירה. The situation that taking place in Gaza was caused by Hamas. J'ai condamné avec toute l'Europe le Hamas. ومن يراد في فهم هذا التعزير فعلينا أن نتحمل مسؤولياته. קשרים וההבנות שהשכילה ציפי לבני לרקום, יש בהן מבחינת נכס אסטרטגי למדינת ישראל. President-elect and I understand Israel's desire to defend itself. היא לא הייתה מוכנה לוותר או למשכן את האינטרסים של ילדי ישראל. Somebody was sending rockets into my house where my two daughters sleep at night. I'm going to do everything in my power to stop that. קשר שקשה לאורך השנים, אפשר לנו מרחב תמרון כזה שבסיומו אפשר לומר ניצחנו וניצחנו בענק. ורק שאנחנו ביחד, אין, אבל אין מי שיוכל לנו, וביחד ננצח. הבחירות זה על העתיד של המדינה הזאת. עכשיו כל אחד ואחד שהולכים לקלפי צריכים לחשוב על היום למחרת. בעשרה בפברואר חייבים ללכת להצביע. קודם כל, למפלגה אחרת שהיא לא קדימה, זה עוד קול לביבי, על כל מה שזה אומר. חבר הכנסת לשעבר עזמי בשארה ברח מישראל לאחר שנחשד בריגול חמור לטובת חיזבאללה. פנסיה חודשית מהמדינה 8,000 שקלים. בלי נאמנות אין אזרחות. רק ליברמן מבין ערבית. בלי נאמנות אין אזרחות. בואו נשלח לממשלה הבאה מסר ברור שהיא לא תפספס. תצטרפו אלינו וחתמו על העצומה. בלי נאמנות אין אזרחות. עוזי לנדאו, בן לאיש האצ"ל ומוותיקי תנועת הליכוד, היה חבר כנסת ושר לביטחון הפנים מטעם הליכוד. לנדאו הוא לוחם עקבי ונחוש למען ארץ ישראל והעם היהודי. בעד ציפי לבני, בעד בנימין נתניהו, בעד עוזי לנדאו. נגד. נגד. לאחרונה הצהיר על תמיכתו באביגדור ליברמן. אני מאמין בליברמן. ליברמן, אני מאמין לו. אין לי מאיפה, אני אלמנה, אימא לארבעה, עם ילד חולה, ועכשיו אני צריכה לבחור בין תרופות לאסטמה שלו או אוכל לילדים. כשהרופא שואל, אני משקרת לו שקניתי תרופות, והן כנראה לא עובדות. אני מתביישת. כן, אנחנו חרדים. העוני יכול לפגוע בכל אחד. חרדים לישראל יהודית. לחברה צודקת, חזקה ומוסרית, לחינוך לבריאות, לערכים למשפחה, חרדים לזולת, דואגים לרווחה. יהדות התורה, יהדות התורה, האחריות מחייבת גם אותי גם לך. יהדות התורה, יהדות התורה, חרדים לזולת, בדרכי האמונה. חרדים לזולת, קימל. תודה תהיה. צודקים, זה לא העסק שלנו. אם אתה חרדי ששונא חילונים, אל תצביע לנו. אם אתה חילוני שלא אוהב את זה שאתה חילוני, כנראה שלא תצביע לנו. אתה חושב שהרגלי החיים הדתיים הם ערכיים יותר, ולכן אנחנו חייבים לאמץ אותם? תשתנה. אם אתה רוצה שאת אורח החיים היהודי חילוני שלך לא ירמסו בבוז,
אנחנו איתך. אין מפלגה שמחדדת את הלגיטימיות החילונית חוץ מאיתנו, נקודה. בא לנו להתבטא ולהיות נשמעים פוליטית. אנחנו לא רוצים לנצח, אנחנו רוצים למנות. אנחנו נהיה הידיים, אתם, הלב. אנחנו נאמין. אתם? רק תמרוש קטן. כרב חרדי לשעבר, תדע לעשות זאת. תנו לי את הכוח לשמור על ישראל חילונית לקידום החירות והשלום. זכרו, א' ר'. זו שלא עושים את הזכויות שלה. אנחנו כאן בשבילך. אתה שמתעלמים ממך, שמחכים עם העתיד שלך. אנחנו כאן גם בשבילך. אנחנו דיים בפלגת פועלים. אמירה וסיהם, עמילתן הדמופאוי, הוא קבל 80 שקל ליום. נבלת מן אשליתימה. היום הוא מתעמלן מעקיה מן החפות. שרוני מרצה לאומנות. הוא פותרת כל 8 חודשים. דיים נאבקה כדי שהיא וחבריה יקבלו קביעות. בסנוואת לאחירה, غير لنا حياه 5000 عائله بدخول الملكنات سنغير حياه 50 وحتى 500000 عائله ابعاوني اليوم ويعمل بشكل منظم مع كامل الحقوق بما فيها صندوق التقاعد ابعاوني الخبراتيين هالجزانوت والكيبوش هرجيم التصدق شمجيء لكلنا ام اتى بعد خبره متوكنه ام ام بعد سلام اميتي هتبيعوا دعم